היו לו צימוקים של שביעית וקלו הענבים מן השדה, מן הגינות והפרדסים שאין הפקר, אף על פי שיש ענבים בגפנים שבתוך החצרות, אינו אוכל מן הצימוקים מפני הענבים אלו שבחצר, כפי שאינם מצויים לחיה. אבל אם יש שם ענבים קשים ביותר, שאינם נגמרים אלא בסוף השנה, הרי זה אוכל מן הצימוקים בשבילן, וכן כל כיוצא בזה. אילן שעושה פירות שתי פעמים בשנה, והיו לו מפירותיו הראשונות, הרי זה אוכל מהם כל זמן שפירות שניות מצויות בשדה, שערים מאותו עמים בשדה. והפירות הסתיו הן אוכלים בשבילן, כדי שהן דומים לפירות של שנה אחרת. למדנו בשיעורים האחרונים את הדין של הביעור. ביעור של השביעית. פירות השביעית יש להם גבול, עד מתי אפשר לאוכלם. כל זמן שמצויים לחיות שבשדות, השדות של ההפקר, השדות שהפקירו אותם, כל זמן שהחיות יכולות לבוא וללקט משם פירות ולאכול, אזי גם לנו מותר לאכול בתוך הבית. ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול. כל זמן שחיה אוכלת בשדה, אתה נותן לבהמתך בבית. כלה לחיה מן השדה, כלה לבהמתך מן הבית, אסור לנו גם כן לתת לבהמה, וגם כל שכן שלנו אסור לאכול מהפירות הללו. אבל יש מקרים מסוימים שמותר לאכול, אף על פי שכלו המין הכללי. כמו למשל, יש לו צימוקים. צימוקים נשארים זמן רב. הענבים לא נשארים זמן רב. בשדות כבר קלו כל הענבים מן השדות. אבל יש סוג ענבים יבשים שהם מחזיקים מעמד זמן רב. בדרך כלל הענבים כשהם מימיים לא מחזיקים הרבה זמן. כל דבר שהוא מימי יותר הוא קלה מהר יותר. Okay. כל דבר שהוא יבש יותר הוא מחזיק מעמד יותר. אז יש זן מסוים של ענבים יבשים ביותר. ומרוב יבשותם הם מחזיקים באילן זמן רב. אשר על כן, הענבים הללו מאפשרים לנו לאכול מן הצימוקים שבבית, אסמך אותם הענבים. אף על פי שרוב הענבים הרגילים, וכן הענבים שמהם עשיתי צימוקים, אותו הזן כבר איננו בשדה. לא הולכים לפי זן מסוים של הענבים, אלא המין בכללותו. ומכיוון שיש עוד סבא סוג של ענבים יבשים, שהם עדיין מצויים לחיות שבשדות, עדיין אני יכול לאכול מן הענבים שנמצאים מן הצימוקים, שנמצאים אצלי בבית. אילן שמוציא פעמיים בשנה פירות, כל עוד שיש לי, כל עוד שיש מהפירות של התנובה השנייה שלו בשדות, אני יכול לאכול מהפירות של התנובה הראשונה. כי מה התורה התנתה? שיש לה חיה בשדה. יש לה חיה בשדה. מה אכפת לי אם זה מהתנובה הראשונה או מהתנובה השנייה? העיקר שיש לה חיות בשדה מאותו המין. כיוון שיש לו, יש להם מאותו המין, מותר לאכול. אבל יש מה שנקרא פירות הסתיו. שהם כבר פירות של שנה, דומין לפירות של שנה אחרת, ועסמך אותם הפירות כבר אי אפשר לאכול, וכמו שיצא מן השביעית, פירות שנה שמינית, פירות שנה אחרת, לא אוכלים יותר עסמך הפירות ההם, זה כבר יבול חדש, לא שייך ליבול שלנו שעליו דיברה התורה, ולחיה אשר בארצך תהיה כל תבואתה לאכול, ולכן עסמך אותם הפירות אי אפשר לאכול מה שיש לנו, אם קבלו הפירות של התנובה השנייה שהם שבתוך השנה, אז אי אפשר יותר לאכול מן הפירות המצויים אצלי. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. כבוד הרב יגיד מילה.